שלום, אורות התשובה, ה' א', הכרחיות מציאות התשובה ופעולתה באדם, בעולם ובכנסת ישראל. כלומר, זה מוכרח להיות שיעשו תשובה. כמו הכרח פיזיקלי. הכרח שדבר קל יתרומם, דבר כבד ייפול. זה הכרח. כמו שיש חוקי טבע הכרחיים, כך יש גם חוקי מוסר ורוחניות הכרחיים. הכרחיות מציאות התשובה. ופעולתה, ההכרחיות הזאת פועלת. זה לא רק הכרחיות מופשטת, כאילו אומרים, אתה מוכרח לעשות תשובה, אלא זו הכרחיות שפועלת באדם. באדם הפרטי, בעולם כולו, ובכנסת ישראל, עם ישראל, נשמת ישראל. א', התשובה היא הרגשה יותר בריאה של הנפש. תשובה זו הרגשה בריאה נורמלית. אדם שלא עושה תשובה הוא חולה. בניגוד לתיאוריות ששוללות רגשי אשמה ונקיפות מצפון, כי זה מצייר את האדם, זה מכניס בו עצבות ודיכאון וחרדות ונרוזה ופסיכוזה וכן הלאה. זה לא בריא, נקיפות מצפון. צריך לשחרר. לא נכון, זה בריא מאוד, רגשי אשמה. אדם צריך לעורר אצלו רגשי אשמה. כל יום, פעמיים, אשמנו, בגדנו, גזלנו, רגשי אשמה. לא, הוא לא אומר, לא אשמנו, לא גזלנו, מה אפשר לעשות? לא, לא, אשמנו, גזלנו. וכל התחנון. וכל התחנון הארוך, וגם בשמונה עשרה, סלח לנו מתקיפתנו, פרע לנו מתקיפתנו, זה הרגשה בריאה. אבל יש הנרגישים שלא עושים תשובה ומרגישים בריא, או שהם עושים תשובה ומרגישים לא בריא, ידוע. שמונה פרקים פרק ב', החולה תואם את המר מתוק ואת המתוק מר. אותו דבר חולה גופנית, אותו דבר חולה רוחנית ומוסרית. זה מצב מאוד קשה. שהוא לא חש רגשי אשמה. וכן, התשובה היא הרגשה היותר בריאה של הנפש. לא שזה גם בריא איכשהו. זה הדבר הכי בריא שבעולם. כי התשובה היא המזון
של האדם. לכתחילה התורה, ובמקביל תשובה. כמו שלנשום זה הרגשה בריאה, ולאכול זה הרגשה בריאה לגוף. כך זה הרגשה בריאה לנפש. נפש הכוונה, הצד הביולוגי של האדם, פיזיולוגי, פסיכולוגי. נשמה בריאה בגוף בריא, מוכרחת היא לבוא לידי האושר הגדול של התשובה, והיא מרגשת בה את העונג הטבעי היותר גדול. הרומאים אמרו, נפש בריאה בגוף בריא. מנס סנה אינקורפורי סנו. כלומר, העיקר זה הבריאות של הגוף. וכדאי שיהיה גם בריאות הנפש. זה עוזר לבריאות הגוף. לא נכון. העיקר זה הנשמה ולא הגוף. אבל ודאי צריך גוף. אם הגוף לא בריא, גם הנשמה צולה. לכן צר נשמה בריאה בגוף בריא. רמב"ם שמונה פרקים פרק ד' נגד הסקפנות, הקדוש ברוך הוא אינו שונא את הגוף. רמב"ם הלכות דעות פרק ד' בריאות הגוף זה הליכה בדרכי השם. רמב"ם הלכות תשובה פרק ט' וערך נתתי מתארציכם וכולו. אדם לא יכול לעבוד את השם אם הוא ברעב ובמצור ובמצוק. ולכן צריך נשמה בריאה, צריך גוף בריא. כמובן הנשמה היא יותר חשובה מהגוף, אדון עולם, ואם רוחי גוויתי. עם הרוח יש לי גם גבייה. מוכרחתי לבוא לידי האושר הגדול של התשובה. מוכרחת בשני הכיוונים. מוכרחת זה ציווי אלוקי, אתה צריך לעשות את זה. ומוכרחת במובן, זה הבטחה, זה מוכרח להיות. ושבת עד השם אלוקיך, זה ציווי או הבטחה. גם הבטחה, גם ציווי. כיוון שיש הבטחה ושבת, אז יש ציווי ושבת. אבל אם אין הבטחה ושבת, אז בשביל מה לתרוח ושבת? להתאמץ, הרי זה בלתי אפשרי. הילד הזה מבטיח מאוד, הוא יכול להיות מתמטיקאי. אז תתאמץ במתמטיקה. אבל אמרת שאני מתמטיקאי. זה בתנאי שתעמול. אז זה הכל תלוי על מול? לא. אתה צריך שני הדברים. התכונה, הטבע, והמאמץ האנושי. מוכרח בשני הכיוונים. לידי העושר הגדול של התשובה. אדם עושה תשובה, הוא מאושר. המין האנושי מחפש את העושר. כל יום, כל כמה ימים, יוצא ספר בעולם, הדרך אל האושר. נכון? הרגשת האושר היא צורך. אבל אצלנו האושר הוא לא רק צורך. הוא גם מצווה. מצווה להיות מאושר. איך אני מאושר? אשרי יושבי ביתך, אשרי אנשי כך לו, אשרי העם שהשם אלוקיו, אשרי תמימי דרך, אשרי האיש אשר לא הלך, מצאת רשעים, אשרי אשרי. 80 פעם כתוב בתהילים אשרי. אדם שהולך בדרך השם,
עושה תשובה, הוא מאושר. מצווה הוא מאושר, הכל מאושר. לא אמרנו שצריך לקיים מצוות כדי להיות מאושר. זה לא לשמע. אמרנו שיש מצווה להיות מאושר. הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה מאושרים בעבודת השם. כמובן מי שמקיים את המצוות בלי להיות מאושר, או גיבור, גיבור הכובש את יצרו. אבל העבודה העליונה זה לקיים מצוות ולהיות מאושר. כן? לגבי המצוות האלוקיות עדיף הכובש, כי אדם לא יכול לרמות את עצמו ולומר אני באופן טבעי לא ושתנז. מה זה צריך להיות? מה איך באופן טבעי לא ושתנז? אני באופן טבעי לא אוכל חזיר כי זה מגעיל. זה לא עבודת השם. אם אתה לא אוכל חזיר כי זה מגעיל, ואם החזיר יהיה יטופל בצורה כזאת שלא יהיה מגעיל, אז אתה תאכל חזיר. זה הבחנה בין מוסר אנושי ומוסר אלוקי. אבל גם הכובש את יצרו הוא מאושר. הוא מאושר כי הוא כובש את יצרו, והשם ציווה עליו לכבוש את יצרו ולהיות מאושר שהוא כובש את יצרו. גם תשובה לפעמים זה קשה. יש פרק שלם על הקשיים של התשובה, ייסורי התשובה, פרק ח', ייסורי התשובה. הוא עושה תשובה, הוא מתייסר, והוא מאושר שהוא מתייסר. לכן זה עושר. והיא מרגשת בה את העונג הטבעי היותר גדול. יש עונג מלאכותי. אוכל שוקולד וכן הלאה. זה עונג טבעי. ספר מסילת ישרים. האדם נברא כדי להתענג על השם. האדם נברא כדי להתענג. שתיים, על השם. שלוש, בעולם הבא. ארבע, הדרך זה קיום מצוות. אז מה? אז פה לא נתענג? לא. כל מצווה שאתה עושה, אתה קצת בעולם הבא. אתה מקבל פירור של עולם הבא. כמו שאמרו האדמו"רים, אתה מקבל איזה ריח קטן, השמק של עולם הבא. אלו דברים שאדם אוכל פירות הם בעולם הזה, והקרן גם עולם הבא. אבל בעולם הזה הוא מקבל איזה ריבית קטנה. אז הוא גם תואם פירור של עולם הבא בעולם הזה. כמו ילד קטן, בן ארבע, שהוא מקבל סוכריה על מקל, הוא מרגיש בעולם הבא. אותו דבר, מי שמקיים מצוות, הוא קצת בעולם הבא. עולם הבא זה לא פתאום. עולם הזה, עולם הזה, טרח, דלת, ועולם הבא. זה פרוסדור. ובסוף הפרוסדור יש עולם הבא. רואים את האור שבסוף המנהרה. ככל שמתקדמים במנהרה, האור שבסוף המנהרה מאיר במנהרה. אמר רבינו הרב ציודה, מיליוני הפלואורסנטים
שבטרקלין מאירים בפרוזדור. למה? למה התשובה היא הרגשה טובה? עוד לא הסברנו למה. אמרנו, כל עבודת השם. נכון. עכשיו הוא מסביר. פליטת החומרים המזיקים. אדם הולך לשירותים. אם לא, יש לו עצירות, וזה מאוד מזיק. אדם פולט את החומרים המזיקים. פועלת פעולתה, גם ההזעה. דרך ההזעה, רעלים יוצאים. זה גם פליטה. יש בעלי חיים שמזיעים הרבה, פולטים הרבה. פועלת פעולתה הטובה והמבריאה בגביעה, בגוף. כשהיא שלמה בתכונתה. כשאדם בריא, הוא הולך לשירותים, זה טוב. אם הוא חולה זה משהו אחר, יש לו שלשול, הוא מתייבש, זה דבר באופן רגיל. והרקה רוחנית של כל מעשה רע וכל רישומים רעים ומקולקלים הבאים ממנו, של כל מחשבה רעה ושל כל ריחוק מהתוכן האצילי האלוקי בכלל, שהוא יסוד לכל רע, לכל גסות וחיוב, מוכרחת היא לבוא כשאורגן בריא מצידו הרוחני וגשמי יחד. כמו שאדם בריא בגופו יש לו לחץ ללכת לשירותים, וכשהוא הלך לשירותים הוא מרגיש טוב, אותו דבר, האדם בריא בנפשו, ברוחניותו, יש לו לחץ לפלוט את החומרים המזיקים מבחינה רוחנית. הרקה רוחנית, פליטה הרקה של כל מעשה רע, זה סוג אחד שצריך להוציא בשירותים, מעשה רע. וכל רישומים רעים ומקולקלים הבאים ממנו. כלומר, כשאדם עושה עבירה, זה לא רק שהוא עבר על רצון השם, הוא הרס משהו בעצמו. הוא תימה. ונתמתם בה מליכם, ונתמתם בה, ונתמתם בה. עבירה מטמטמת את האדם. לא אמרנו. לא לעשות עבירה כי זה מטמטם את האדם. זה גם חסר לשמה. קודם רציתי לומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר, בהלכות תשובה פרק אחרון, פרק י', מי שעובד את השם בשביל עולם הבא, זה לא לשמה. כי צריך לעבוד את השם כדי לעבוד את השם. אבל רמב״ם פרק ר', דבר על עולם הבא, כמה לך נפשי. כמה דוד לעולם הבא. שנאמר לו להאמנתי לרוח הוראות בטוב השם, אז עבדתי מעוני. וכן הוא התגעגע לעולם הבא. אבל אתה אומר שעולם הבא זה לא לשמע. סתירה ברמב״ם. אין סתירה. אם אדם רוצה עולם הבא, כי זה נעים, זה לא לשמע. אם אדם רוצה עולם הבא, כי זה רצונו של הקדוש ברוך הוא שתהיה בעולם הבא ותתענג בעולם הבא. אם כן, מעשה רע, א', הוא רע, עשית רע, ב', הוא הורס את הנפש. כשאדם עושה תשובה על מעשה רע, צריך תשובה כפולה על המעשה הרע, ועל ההרס שנגרם. נסעת, לא יודע, עם ברק סגור, עברת לו, נסעת בלי מים ברכב, א', עברת לו הרעות, ב', הרסת את הרכב. כל מצווה היא כפולה. יש יוצא מן הכלל אחד.
אשת יפתו, שהתורה התירה. למה? זה מגעיל, זה נורא. דיברה תורה כנגד יצר הרע, מה אתה רוצה מהחייל הזה? הוא בצבא, הוא נשים, אז אם לא תתיר לו את זה עם מגבלות, הוא יעשה הרבה יותר גרוע. טוב? מותר. אז למה כתוב רש"י מביא בתחילת כי תצא? אשת יפה תואר, אישה שנואה, בן סורר ומורה. אתה מתחתן עם אישה, בגלל שיש את יפה תואר, אחר כך אתה תמיה שאתה שונא אותה, ואתה שונא אותה, אחר כך אתה תמיה שהילד בן סורר ומורה. אבל הוא לא עשה עבירה. התורה התירה. קושיה. פירוט בספר חסידים. מה התורה התירה? את מה שאתה עושה עבירה, או את הרושם המקולקל? מה שאתה עושה עבירה, זה לא עבירה, אבל הרושם המקולקל נשאר, כי אתה עושה דבר מגעיל, כי אתה הולך על פי היצר הרע. איך ללכת על פי היצר הרע? זה לא יכול להרוס את האדם. על פי רוב זה תמיד הולך יחד, פה שיוצא מן הכלל. השם התיר את המעשה, אבל לא סילג את הרושם הרע. איקר, צריך לעשות תשובה. מהמעשה רע. שתיים, מהרישומים הרעים ומקולקלים הבאים ממנו. ג', של כל מחשבה רעה. יש מחשבות רעות. קינה, סינה, טינה, כפירה, עבודה זרה, עריות. הוא לא עושה כלום. אבל הוא משחית את השכל, את המחשבה. ארבע, ושל כל ריחוק מהתוכן האצילי האלוקי בכלל. הוא מתרחק מדבקות אלוקית. מה יש? זה עבירה להתרחק מדבקות אלוקית. נו בוודאי, בשביל זה אדם נמצא בעולם. להיות קרוב לריבונו של עולם. להיות קרוב לדברים עליונים, אציליים, אלוקיים. אבל דבקות בשם זה מדרגה עליונה. יש מדרגה עליונה של דבקות בשם, אבל זה אחד מתרגל מצוות. שאדם צריך להתרומם ולהידבק בתכנים עליונים. ולא רק שזה חיסרון, שהוא יסוד כל רע, לא כל גסות וקיור. אם אדם היה דבק בשם, הוא לא היה עושה כל הדברים האלה. אם כן, הרכה רוחנית, כשאורגן בריא, מצידו ברוחני וגשמי יחד. אדם בריא מוכרח לפלוט עבירות. זה נקרא בפרק א' של אורות התשובה, התשובה הטבעית. יש תשובה טבעית גופנית נגד קלקול הבריאות. ויש יותר פנימית, היא תשובה טבעית נפשית רוחנית, מוסר כליות. הוא מזדרז לשוב וכו'. זה כמו בית שימוש גשמי, בית שימוש רוחני. בגמרא נדרים ממתת עמוד ב', מטרוניתא אמרה לחכם אחד, פניך נראות כמו מלווים בריבית ומגדלי חזירים, כי אלה מקצועות שמרוויחים הרבה כסף, ואז הוא יש לו כסף, אז הוא קורן מאושר. אמר חלילה, זה אסור, זה אסור. אלא בדרך, מן הבית, לשירות, לבית המדרש, יש 13 שירותים. ואני נכנס בכולם. הפשט מובן. בבית המדרש אין שירותים. אז אם הוא צריך לשירותים, הוא מבטל תורה.
והוא גם עלול להתאפק. כי ביטול תורה, אז הוא מתאפק. ולפעמים זה שיעור. שיעור, כתוב שהיו תלמידים, היו שיעורים ארוכים, כתוב בגמרא, לא יצאו מהשיעור, וכולם נפגעו בכוח השתן. בגלל שהתאפקו, התאפקו, התאפקו, נפגעו גופנית. אז יש דיון בהלכה, כן, לא, אבל עובדה. יש בצהל נשים, לא יודע מה, ברכב וכולו, בלילה. החייל צריך לשירותים, הולך בצד לשירותים. בתוך טנק, בסקית. או אם זה יותר, בסקית בתוך כובע פלדה, וזה לא מה, החייל, נו. אבל החיילת היא לא יכולה. זה משהו אחר, היא מתביישת. אז היא לא הולכת לשירותים. אז היא מתאפקת. אז היא נפגעת גופנית. אז הביאו לצהל שני מומחים עולמיים לרפא נשים שנפגעו להם האיברים האלה בגלל שהתאפקו מלכת לשירותים. לגמרי מטורפים בצהל, לגמרי מטורפים. אז מה נעשה בבית המדרש? תלך לשירותים לפני בית המדרש. או תלך, יש שיעור, תלך לשירותים לפני שירותים. פרופסור נחמה לבוביץ', לפעמים באמצע שיעור, תלמיד אמר, מה אתה רוצה? שירותים. לא! לא! אם היית בקונצרט, היית הולך באמצע לשירותים? מה, אתה תינוק? תלך לשירותים לפני השיעור, אחרי השיעור? לא! אני צודק. מה זה קונצרט? אדם, מי שיחר לשיעור, הוא לא נכנס. ולקונצרט אתה מאחר, ולקונצרט אתה הולך לבני הסוף, ולקונצרט אתה שוטטה באמצע. מה זה? צודק. יש דברים טובים ביקים. אז לא, יש 13 שירותים. כי לפעמים יותר לשירותים, אתה כבר לא צריך, אחר כך עוד פעם שירותים עוד, יכול ללמוד בשקט. זה המובן הפשוט. אבל בספר אבן שלמה, בהתחלה, הגאון מווילנה אומר, שמדובר בשירותים רוחניים. בדרך הוא עושה תשובה. 13 תשובה. תשובה, לא יודע, על המעשים הרעים, על הרישומים, על המחשבות, על הרגשות, על עביר 1, 2, 3, 4, 5. עושה תשובה על הכל. מגיע לבית המדרש. הוא נקי, הוא טהור. אז יש לו ברכה בלימוד. בית שימוש רוחני. אבן שלמה. אבן שלמה, ספר חשוב מאוד. זה ספר מוסר, קטן, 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 שכתב הרב שלמה מלצן מלוקת, לפי נושאים, מהגאון מווילנה. קצר למעלה, למטה, הרחבה, מקורות, ציטוטים שלמים, מי שרוצה מסתכל למטה, מי שלא רוצה למעלה, לפעמים מתי שהוא רוצה. בית. נגד כל חלק של קיור שמסתלק מנשמת האדם על ידי הסכמתו הפנימית של אור התשובה, מתגלים עולמות מלאים בבירותם העליונה בקרב נשמתו. כלומר, החטא חוצץ, רמב"ם שמונה פרקים פרק ז', המחיצות. גם נביא עם כל גדולתו, קדושתו וכולו. יש מחיצות בינו ובין ריבונו של עולם. קצת, קצת, אבל יש. כמו
ושרבינו המחיצה הכי דקה שבעולם שקופה לגמרי. טוב, זה לא חידוש של הרמב״ם, זה פסוק. כי אבונותיכם היו מבדילים ביני וביניכם. או מה שאמרנו קודם, עבירה מטמטמת. אז מי שחוטא, עולמו הרוחני סגור, סתום, מצומצם, מוגבל, חלקי. עושה תשובה, הוא נפתחים לפניו עולמות. הבנות עליונות, דביקות עליונה, וכמובן, הוא חש עושר נגד כל החלק של כיעור שמסתלק מנשמת האדם. גם קודם השתמש בביטוי גסות וכיעור. זה מעניין. כיעור זה מושג אסתטי. יפה לא יפה. אצל הראשונים היפה, המועיל והטוב. יש לך בגד יפה ושטויות. יש לך בגד מועיל, מחמם, דם. יותר. יש הטוב. דברים טובים שאדם עושה. רמב״ם שלון הפרק, רמב״ם ילחות דעות פרק ג', יש אדם אוכל כי זה טעים, גם אם זה מזיק. הוא אומר, כלב וחמור. יש אדם אוכל בשביל הבריאות, זה כבר לא רע, אבל זה עדיין לא טוב. יש אדם אוכל שלא כוח לעבוד את השם. זה טוב. היפה, הטוב, היפה, המועיל והטוב. והנה פה הוא משתמש בביטוי כיעור. יפה. מה זה קשור יפה, לא יפה? השאלה אם זה טוב או לא טוב. אלא זה אחדות הכוללת, זה יפה במובן של טוב. אמת ויציב וטוב ויפה. גם ילד קטן אומרים לו, נו נו נו, זה לא יפה. איך התנהג הילד כשלא הייתי בבית, אומרת האמא, התנהג יפה. ספר על התשובה של הגריט סולובייצ'יק, מתפעל מדברי החיי אדם, שבוידוי יום הכיפורים אומר אדם צריך לעשות תשובה מדברים לא יפים שהוא עשה. זה לא אותה הגדרה של יפה ברחוב, שיכול להיות יופי לא מועיל ויופי מושחת. פעם עשו מכנסיים לגברים, צרים, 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 בלי כיסים מאחורה, רק שני כיסים פה. אי אפשר להכניס כלום. אז אנשים הלכו ביד, סיגריות, ארנק, מצית, ככה הלכו, אי אפשר להכניס לכיס. זה מטורפים. זה לא מועיל. יפה, לא יודע אם זה יפה, זה לא, גם לא יפה, אבל נגיד. יש בגמרא נדרים, במשנה נדרים. אחד הציעו לו שידוך. אני לא רוצה אותה, היא לא יפה. נדר. משנה נדרים. אחר כך הוא חזר בו. אבל הוא נדר. צריך להתיר את הנדר. איך מתירים נדר? מגלים גורם שהוא לא חשב עליו, אם היה חושב עליו, לא היה נודר. אתה אומר, היא לא יפה. אולי העיניים שלה יפות? לא, לא, טרוטות. אולי הידיים? לא, אולי היפן? לא, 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 לא. הכל מכוער. אולי השם שלה יפה? לא. קוראים לה לכלוכית. סינדרלה, לכלוכית. אמר הרב, זה יפה, השם שלה מתאים לה. התיר את הנדר, התחתן איתה ואנחנו בילדים, אחד אפילו לומד פה בישיבה מלפני 2000 שנה. הקיצור, יופי זה התאמה.
הרמוניה. כמו מוזיקה, הרמוניה. לפי שמוזיקה מודרנית זה שפנקטר למפקש בכל הכיוונים, מה שנקרא קקופוניה. ציור יפה, הרמוניה. אבל בשביל ציור חדש, ציור מודרני, דברים זרוקים לכל הכיוונים. אבל זה יופי, הרמוניה, התאמה. אז אם אתה עושה דבר שלא מתאים לנשמתך, הוא לא בהרמוניה מנשמתך, זה מכוער. הקיצור, הוא מסלק קיור, הוא מסלק מחיצות, הוא מנגב את המשקפיים, רואה דברים. כל עברת חטא דומה לסרת דבר חוצץ מעל העין הרוע. הוא לא רואה את הדברים הנפלאים שבהוויה, ואופק ראייה שלם מתגלה, מבין דברים, תופס דברים, קולט דברים, דברים מהירים בקרבו, אור מרחבי שמיים וארץ, וכל אשר בהם. אם כן שוב, קודם דיברנו שהתשובה היא עושר, כי הוא פולט פסולת. עכשיו מדברים שהתשובה היא עושר, כי היא מסלקת מחיצות. זה משל אחר. נסביר את העושר של התשובה, אבל פה הנושא זה לא העושר, זה ההכרחיות של התשובה. במובן הכפול, כמו שאמרנו. זה הכרחי, זה יקרה, והיא מה זה יקרה. בעת, זה ציווי. כיוון שזה הכרחי שיקרה, ושבת, הרמב"ם אומר, התורה הבטיחה לתשובה שנאמר ושבת. הרמב"ם אומר, ושבת, אתה צריך לשוב. שניים נכונים. אז אתה חייב. מסלק קיור. טוב, עד כאן היום, ברוך השם.